רק רבע. נכון. בואי שחר. שירה, קחי את המלפפון. לא שלה, אמא. היא לא רוצה. לא, היא לא רוצה לאכול. אז אני ארביק אותה. כן. הייתי כרובית קטנה ככה. הוא אוהב. חזיר. הוא חזיר. היא לא רוצה, שירה. היא לא רוצה לאכול. תביא לי. תני לנועה. אני רוצה גזר. גזר הוא נפל, הוא שם. אבא. תן לה לאכול, תנה. הופה. שחר.